באמת קורה מתחת למים? דברים, הרבה דברים כואבים. בוא נגיד שעדיף לא לדבר על זה. למה דווקא כדור מים? כי זה ספורט מאוד מעניין. הייתי בשחייה ואחרי שנתיים נהיה לי קצת משעמם. זה גם הרבה היאבקות. הדבר הכי חשוב זה שלא מזיעים במים. כמה פעמים שאלו אותך למה דווקא כדור מים? אין ספור פעמים. כל פעם אני עונה את אותה תשובה. פשוט אתה צריך לבוא לראות את זה ולהבין למה דווקא כדור מים. כמה בגדי ים נקראו לך העונה? לי לא יצא שלי נקרא, אבל לי יצא לקרוע שני בגדי ים. 2-3 מינימום כל פעם. אני מתחיל בתפקיד שהוא מאוד מאוד אגרסיבי, ואני תמיד לוקחת בגד ים שקטן עליי בשתי מידות, כי אחרי שבועיים הוא כבר מתרחב לי לשלוש מידות יותר. את לא רעבה כשאת יוצאת מהמים? וואו, אני גורבת. אני נראה לי יכולה לאכול מקרר שלם אחרי אימון. איזה קבוצה תנצח באליפות? נשאלה אנחנו. זאת שאלה הזאת, ברור שאנחנו.